מה זה קומפוסט? אני לא מצליח להבין. קומפוט? קומפוסט. לא, אני יודע מה זה קומפוט. סבתא הייתה מכינה ברוסיה. קומפוסט זה... שמים את האוכל או את ה... קומפוסט זה אדמה מאוד מאוד טובה. קליפות של כל מיני דברים, אם זה ירקות, אם זה פירות. האם אתם יודעים כמה פסולת בן אדם מייצר ביום? 5 קילו. אין לי מושג. נראה לי שקילו וחצי. וואו, את ממש קרובה 1.7 קילו. כמה אחוזים מתוך זה היא פסולת אורגנית, אתם יודעים? 30%. 2%. בין 40-50% מהפסולת שלנו היא פסולת אורגנית. את יודעת כמה אחוז מכל הפסולת שאנחנו מייצרים מוטמנת באדמה? בטח לא הרבה. הייתי מניח שהרוב. אז את הרוב טומנים לצערנו. זה מאיץ את ההתחממות הגלובלית. יוצר זיהום באוויר, במים, באדמה עצמה, וכמובן שחיות אחר כך ניזוקות מזה. זה הרבה עבודה לעשות קומפוסט? בכלל. לא, תוצא. במקום לזרוק לפח, שמים בשקית. ממש קל. אתה לוקח את הזבל, מכסה אותו בעלים, והטבע עושה את שלו. מה עם ג'וקים? אם אתה מטפל בזה כמו שצריך, אין. וזה מסריח? יש לזה ריח? קומפוסט המוכן זה ריח נפלא, זה ריח של אדמה. יצא לך להשתמש בקומפוסט המוכן? ברור, זה מוסלח. ואני נהנית מזה, וכותבת חצילים שאין לי שותלתי. אז אחרי זה הקליפות חוזרות לקומפוסט. אותו דבר. כל הזמן, מתחלף. חוזר כל הזמן. וואלה, אחלה קומפוסט.